אדוני רואי לא אחסר. בנאות דשא ירביצני, על מי מנוחות ינעלני. נפשי ישובב, ינחני במעגלי צדק, למען שמו. גם כי אלך בגיא צל מוות, לא ארערו, כי אתה עמדי. שבטך ומשענתך המו ינחמוני. אדוני רואי לא אחסר. אדוני רואי לא אחסר. תערוך לפניי שולחן נגד צוהריי, דישנת בשמן ראשי, כוסי רוויה. אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי. ושבתי בבית אדוני לאורך ימי, ושבתי בבית אדוני לאורך